נתחיל את הפסוקים של פרשת שבוע, אני אתחיל בפסוק. אשרי שירא את אדוני ובמצוותיו חפץ מאוד. מה זה? מה אומר הפסוק? אשרי איש, מאושר האיש. שמה? ירא את השם. אדם שהוא ירא שמיים, אשריו, זה אדם מאושר. אחרי זה קצת סותר, מי שירא, מי שמפחד הוא שמח. ובמצוותיו חפץ מאוד, זה אדם מאושר שחפץ מאוד במצוות, לקיים מצוות של הקדוש ברוך הוא. זה דבר עצום. זה אדם שכל ימיו הם רדיפה אחת, לא אחרי כסף, לא זהב, לא תענוגות, מה שמעניין אותו זה לקיים את רצון יוצרו ולא את רצון יצרו. כן, יחי הבדל הקטן וו אחת שמשנה את כל המשמעות מקצה עד הקצה. להגיע לרמה שאני לא אכפת לי ממה שקורה כאן בעולם הזה. הוא סולם מוצב ארצה אומנם, אבל ראשו מגיע השמיים. המחשבות שלו נמצאים שם למעלה במקומות אחרים לגמרי, מחוזות אחרים שלא נגעה יד רגל, לא דרסה רגל אדם שם. והמעלה של האיש הזה היא גדולה בעצמו, וזה אדם מאושר. אפשר לתת לזה דוגמאות למכביר על גדולי דורות שהיו חיים לכאורה במצבים הכי הכי נוראים למראית העין מבחינת העוני שלהם, אבל אתה לא תראה בחיים שלך אנשים מאושרים כאלה שפשוט אין להם כלום, אבל לא חסר להם כלום, ויש להם הכל. יש להם לא כלום ויש לו הכל, ואתה יכול לראות מאידך כאלה שיש להם הכל אבל אין להם כלום. בפרשת השבוע שלנו, בפרשת בעלותיך, היא באה מיד אחרי פרשת נשוא, ששם ראינו את כל הקורבנות של 12 נשיאים, וכאן כתוב בעלותיך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה אל הנרותיה כאשר ציווה אדוני את משה. וזה מעשה המנורה, מקשה זהב וכו'. מה רש"י אומר כאן על המקום? למה נסמכה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים? מה הקשר? מה? סמיכות בתורה זה לא סתם. הגמרא אומרת, סמוכים מן התורה מניין שנאמר, סמוכים לעד העולם עשויים באמת וישר. סמיכות בתורה זה לא סתם. כמו, למשל, אנחנו נראה שבפרשת חוקת, שם כתוב, שפרשת חוקת כתוב, זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל, ושם כתוב, ותמות שם מרים ותקבר שם. שואלת הגמרא במסכת מועד קטן, מה נסמכה פרשת מרים, מות מרים לפרשת פרה? אלא ללמדך שכשם שפרה אדומה מכפרת, מטהרת, כך מיתתם של צדיקים מכפרת. וכן הגמרא ממשיכה, ואמר רבי אלעזר, מפני מה נסמכה מיתתו של אהרון לבגדי כהונה? לומר לך, מה בגדי כהונה מכפרים, אך מיתתם של צדיקים מכפרת. זאת אומרת, סמיכות זה לא סתם. אחד כתוב ליד השני, יש לזה לימוד. אז מה פתאום נסמכה פה פרשת בעלותיך לפרשת המנורה? למה? פרשת בעלותיך לפרשת הנשיאים. אומר רש"י, לפי שכשראה אהרון שלא היה הוא ולא שבטו בקורבנות הנשיאים, לא הזמינו אותו למסיבה. אהרון הכהן שבט לוי לא השתתף כלל ועיקר. תסתכלו על כל הנשיאים, לא תמצאו שם אחד שקשור לשבט הזה. אמר ריבונו של העולם, חלשה דעתו, מה זה? מלך המזבח הוא נקרא, אהרון הכהן, כהן גדול זה מלך המזבח. כולם נמצאים? אני לא. תראו לעצמכם, אשתך עושה חנוכת בית, היא מזמינה את כולם, אומר לך, אתה לא בא. מה, איך זה יכול להיות? מה הולך כאן? משהו פה לא נתפס. אלא מהי? אלא באמת רבותיי, אהרון מרגיש חיסרון. מה אומר לו משה רבנו? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תרגיע את אהרון. תאמר לאהרון שלך גדולה משלהם שאתה מדליק ומטיב את הנרות. המעלה שלך היא יומיומית, כל יום מדליקים נרות. קורבנות נשיאים זה פעם אחת בעולם, זהו, אין יותר. נשיאים זה פעם אחת, חנוכת המזבח, חנוכת חינוך המזבח פעם אחת נגמר. אבל שלך זה יהיה לעולם. שואל הרמב"ן, לעולם? אין זה לעולם, גם בית מקדש חרב זה נגמר. אומר הרמב"ן, הדלקת הנרות לא תיפסק לעולם, כי יהיה בעם ישראל חנוכה, ובחנוכה כל ישראל ידליקו נרות, אז שלך תימשך לעולם. אז תהיה שמח. רבותיי, שימו לב, מה מדהיג את ליבו של אהרון? למה אני לא זכיתי במצווה?
למה כולם יזכו ואני לא? למה לכולם יהיה חלק ולי לא? אתם שומעים? זה מה שנקרא, שריש יראה את השם ומצוותיו חפץ מאוד. זה לא אם יש מצווה טוב, נו נעשה מה לעשות, יש מצווה צריך לעשות. אלא זה אחד כזה, כמו שכתוב שמה, שיש מצווה לשמור שבת, ושמרו בני ישראל את השבת. אחד מהפירושים של אור החיים הקדוש, ושמרו בני ישראל את השבת, ושמרו וציפו. כמו שכתוב, ואביו שמר את הדבר, רש"י, על יעקב אבינו. שמה כתוב, ואביו, ויקנאו בו אחיו, שהוא ספר להם את החלומות, נכון? ואביו שמר את הדבר, רש"י שמר, ציפה והמתין, ויחל לבואו של אותו דבר. הוא ידע שזה חלום אמת. חלום אמת. אבל ליד האחים הוא צעק עליו, למה? כדי שלא יקנו בו. מה החלום הזה שחלמת? בוא נבוא אני ועמך ואחיך. הרי כתוב שם השמש והירח, ירח זה האמא. האמא היא נפטרה. זה כל החלום שלך, זה דברים בטלים. מרש"י זה הוא אמר בשביל להרגיע את האחים. אבל האמת, אביו שמר, ציפה. שמרו, ציפו. צריך רבותיי לשמור מצוות, לשומרי מצוותיו ואוהביו לאלף דור. שומרי מצוות זה מצפי מצוות. אני לא רוצה לקיים מצווה אם היא באה לידי על יחמיצנה, אלא אני מחכה ומצפה וממתין מתי תבוא המצווה. כמו שסיפרתי לכם כאן פעמים רבות על רבי לוי יצחק מברדיץ' שמר עליו השלום, זכותי הגן ובכל ישראל שהקודש קודשים בישראל, רבי לוי יצחק בן שרה סשה, רק להזכיר את השם שלו כתוב שזה סנגוריה. אז הוא אמר כך, הוא כשהיה מגיע חג סוכות הוא היה קונה את רוג. עכשיו הגיע ליל סוכות, הוא ישב בסוכה, אומר שהשמש שלו מספר שהוא לא ישן כל הלילה. הוא יושב ולומד, אומר לו הרב למה אתה לא יושב? אומר לו אני לא יכול. אומר לו מה יש לך, למה אתה לא יכול? הוא אומר אני מחכה כבר לבוקר, אני לא יכול, אני מת לך, אני כבר רוצה לנענע את הלולה ואני מצפה כבר לנענע את הלולה. אוו, איזה יופי. כמונו בערך, גם אנחנו לא נרדמים. רבותיי, ובמוצאי חג הסוכות הוא לא נרדם אותו. אומר לו מה עכשיו? אומר לו אני מתגעגע לתפילין, מחר בבוקר תפילין. אני מכיר את זה קצת אחרת, אנשים מתקשרים אליי לפני איסור חג, הרב, מחר לא מניחים תפילין, נכון? יש עוד יום חופש. אתם מבינים? למה אצלנו המצווה הופכת להיות כמסע? כמסע, אוי. אח שלי, בוא נרביץ איזה מנחה ונלך. להרביץ מנחה? יאללה, תקתק את התפילה ונצא החוצה. כמה יראת שמיים, כמה שמחה, אשרי שיראה את השם. אתם יודעים מה זה יראת שמיים? אנחנו הרי לא מבינים מה זה יראת שמיים. היום סיפרתי להם, שוויתי במשרד, סיפרתי להם פעם מישהו בא לבעל שם טוב ואמר לו, הרב, אני רוצה יראת שמיים גדולה, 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 כמו של הרמב״ם. אתה השתגעת של הרמב״ם, אתה יודע מי זה רמב״ם, אני חייב. קיצור, הבן אדם הלך, התפלל, בחל השם שיתננו יראת שמיים של הרמב״ם. איך שהוא גמר להתפלל, נפל והתעלף. ניסה לקום, לא מצליח, מתעלף כל רגע. השם תיקח את זה ממני, לקח לו. הוא בא לרב, אומר לו, תעלפתי מפחד. אומר לו, בעל שם טוב, השם נתן לך את יראת שמיים של הרמב״ם שהיה הולך ברחוב. אם היית מקבל את יראת שמיים שלו בשעה שעוסק בתורה ומתפלל, היית מת במקום. הרמב״ם, כשהיה מניח תפילין, כך מעיד רבי אברהם, בנו של הרמב״ם, יש לו ספר המספיק לעובדי השם. שמו מה הוא כותב. בשעה שהיה אבי, רבי משה, בבוקר צריך להניח תפילין, לא היה מניח כמונו לבד תפילין. לא. הוא אמר, היה יושב, והיינו אני ועוד אחד אוחזים בו, ומניחים לו תפילין, והיה מתעלף מרוב הפחד של התפילין. מתפלל ונופל, ואנחנו היינו קושרים לו את התפילין. לא יכל לעמוד ברוב פחד ואימה של התפילין, כשם השם נקרא עליך ויראו ממך, תפילין זה מורה השם. אם אב אני, כך כתוב בהלכה, מראה מפיים בסכת ברכות, וכך מפיים שולחן ערוך, אסור להתפלל תפילת שחרית, בלי תפילין עליו. למה? כי תפילין יקראו מורה, והקדוש ברוך הוא צועק, ככה אתה מתפלל לפניי. אם אב אני, היה כבודי, ואם אדונים אני, היה מוראי, איפה התפילין? איך אתה מתפלל בלי תפילין? איך אתה מתפלל בלי תפילין? אז אסור להתפלל בלי תפילין. אז על כל פנים, תפילין זה יראה. אז הצדיקים היו מצפים למצוות, יראים מהשם, וזה הייתה השמחה הגדולה שלהם. אז אם אין שמחה גדולה לאדם יותר מ- ואני קרבת אלוהים לי טוב, אומר דוד המלך. ואני אשאל, קרבת אלוקים? היה צריך להגיד, קרבת השם, אלוקים זה דין. אז מה זה קרבת אלוקים לי טוב? אומר דוד המלך, ואני קרבת אלוקים לי טוב. אני טוב לי שאני קרבת אלוקים, שאני קרוב לדין ואני בפחד ואימה מהקדוש ברוך הוא. היראה הזאת זה יראה של שמחה.
ואם הזכרתי את זה, אז אני אהיה חייב, אין מה לעשות, כבר אני חייב להסביר את זה, את מה שאני אומר. אז אני חייב להסביר את מה שאני, שאנחנו מסבירים תמיד בראש השנה, ששם באמת יש גמרא במסכת ברכות פרק אין עומדים להתפלל. אין עומדים להתפלל מתוך כובד ראש, כך אומרת המשנה. והגמרא דנה, מה זה נקרא כובד ראש, הגמרא מביאה ראיות לכאן ולכאן. והגמרא פסוק שם מביאה פסוק ש... עבדו את השם ביראה וגילו, עבדו את השם בשמחה וגילו ברעדה. שימו לב, עבדו את השם בשמחה, צריך לשמוח, וגילו ברעדה. גילו, זה גם שמחה. ברעדה, מה? זה שני הפכים. גיל זה שמחה, רעדה זה פחד. ראיתם פעם אחד בפחד והוא שמח? או שמח והוא בפחד? זה לא הולך ביחד. איך? איך גילו ברעדה? הפסוק הזה לכאורה, לב רשי ספה ולב ספה רשי, לא מתחיל ולא נגמר. את השאלה הזאת שואל לא אחר מאשר רבנו יונה במסכת ברכות, אחד מגדולי הראשונים. אומר רבנו יונה, רבותיי, תקשיבו למילים הבאות. אומר רבנו יונה, אני מנסה לצטט את המילים שלו. אומר רבנו יונה, דע לך שמה שאמרת, שנכון שגיל ורעדה זה שני הפכים, זה רק בענייני העולם הזה. אבל בענייני העולם הבא, בעניינים רוחניים, בקניית, שזה שאדם קונה, קניתי איש את השם, הוא קונה יראת שמיים, קונה אהבת השם, קונה יראה, אומר הרב, הם ממש לא שני הפכים, הם באים ביחד. מה זה? אומר הרב, כי אדרבה, הצדיק סס ושמח ונעלס שהוא מרגיש שיש לו יראת שמיים. אז השמחה הכי גדולה שלו זה שהוא מגיע למידת היראה, אז הוא נהיה שמח מחמת היראה. אז יש לו יראה מהשם, אבל יש לו שמחה. ותדעו לכם, אנחנו אומרים בתפילה, לפעמים אומרים מילים לא מבינים מה אומרים. אני מאמין שרובם כן מבינים מה אמרו פה. שם יחוד קודשה בריחו ושכינתה, בתחילו, רחימו, רחימו, תחילו. תחילו, יראה. רחימו, אהבה. ביראה ואהבה, ורחימו ותחילו. אהבה ויראה. למה? אומר הזוהר הקדוש, מי שעושה מצווה, כל מצווה דהי לאו בדחילו ורחימו, או כל צלוטה דהי לאו בדחילו ורחימו, או כל תפילה שהיא לא בהירה באהבה, לה סלקת לאל, היא לא עולה למעלה. יש מלא תפילות קורות פה בתקרה. היא עצרה פה. איך אמר הבעל שם טוב פעם? הוא הגיע לזה בית כנסת, אמר, הבית כנסת הזה פה מלא תורה ותפילה. מה זאת אומרת? אמרנו, כל התפילה של האנשים פה נשארת פה בבית כנסת, היא לא עולה בכלל, נתקע פה בתקרה. לעלתה. מה זה תחיל אורחים, אומר הזוהר, והיא הוא כתרן גדפין. כשם שציפור, אומר הזוהר, לא יכולה לפרוח בלי שני כנפיים, הייתם ציפור, כנף אחד מה תעשה, ככה הייתי לך אחרי לצד, נכון? וככה הייתי לך לצד השני. שניים, הרימו אותה באוויר. אומר הזוהר הקדוש, דחיל אורחים הוא אילן טרן גנדפיל. זה שני כנפיים. זה כנפיים שלי להתרומם, זה אהבה ויראה. אז האהבה והיראה לכאורה זה שני דברים סותרים. אם אני אוהב, ירא, ירא, אוהב, זה לא הולך ביחד. אבל בתורה ויראת שמיים, זה השמחה הגדולה שמשיג יראת שמיים, זה השמחה הכי גדולה. ועד רבה כשהצדיק מרגיש שאין לו יראה, אין לו צער גדול מזה. ואני אז הבאתי לכם, אם אתם זוכרים, משל על זה, משל על זה בסייעתא דשמיא כך קולע ומדויק להבין על מה אנחנו מדברים. תשמעו משל. היה איזה אדם אחד עשיר גדול, מלא כסף וזהב, אבל אתם יודעים איך אומר שלמה המלך, לא יועיל הון ביום עברה. מה זה אומר? מה יועיל הכסף ביום של בר מינן שהאדם קיבל פצצה עכשיו? קיבל משהו בגוף שלו, איזה שיתוק, יעזור לו הכסף? מה יעשה? ישים שקל באוזן? מה יעשה? אין מה לעשות. בריאות! אתם יודעים שבן אדם צעיר אומר, עזאזל הבריאות, עיקר הכסף, שהוא מזדקן, עזאזל הכסף, עיקר הבריאות. בסדר? שוגע. כשהוא צעיר הוא מבזבז את כל הכוחות שלו על הכסף, כשהוא זקן הוא מבזבז את כל הכסף שהוא חסך על הבריאות שלו. בסדר, חילופיהם בגולם. איתים חלים, איתים שוטה, ככה זה הבן אדם. אין מה לעשות. אבל רבותיי, תשמעו טוב. אז העשיר הזה, יש לו מלא כסף, הלך לישון בלילה, אבל לא בטוח שקמים בבוקר. אבל הוא קם. אבל מה קם? העיניים קמו, הפה והאוזניים, אבל הגוף, בר מינן נשאר לישון. הוא לא מזיז לא ידיים ולא רגליים, לא מסוגל להזיז את הצוואר, הוא נשאר כמו בול עץ. הצילו! הילדים שלו רצים, אבא, מה קרה? מה? תזוז, תזוז, עץ. יבש היה כעץ. איזה צעקות, איזה צרחות, צלצולים, בית חולים, לפה יש כסף. הוא חביבי,
בא רופא הביתה, בדק אותו, אמר, זה אין מה לעשות. זה יש רופא אחד מנתח בסוף העולם, רופא הכי טוב בעולם, והוא לוקח 300,000 דולר. יש שיקח חצי מיליון דולר, בשבילנו זה... זה להריח טבק. כאן שירפא את טבק. כסף לא חסר. שירפא אותו. טוב, סידר להם אצלו תור, עלו על מטוס והגיעו לשם. הרופא כמובן הכין את החולה לניתוח והכניס אותו לחדר ניתוח. המשפחה כמובן יושבים בחוץ, בוכים, מתפללים, קוראים תהילים, ניתוח שעה, שעתיים, שלוש, 8 שעות, 10 שעות ניתוח. מורט עצבים. סתם ניתוח, הדוקטור יוצא, ניתוח סתם. הוא הצליח! אני לא יודע, מקווה מאוד. תתפללו, אנחנו עוד מעט, הוא יתעורר ואנחנו נראה מה קרה. אני את ה$500,000 שלי מקבל בכל מקרה, אבל כן, אתם יודעים, זה המציאות. אנחנו עשיתי את שלי ונראה, אם נצליח, נצליח. אחרי רבותיי, איזה 4-3 שעתיים הוא מתעורר, והוא קורא להם, אבא, אתה בסדר? בסדר, בסדר. אומר הרופא, אני אעשה ועושה בדיקה לראות אם הניתוח הצליח. מה הבדיקה? עכשיו החולה שומע. הרי הוא שומע. הלך הביא מחט, אמר, אני דוקר אותו ברגל. הכניס לו מחט כזאת, אני מכניס לו אותה בתוך הרגל. אם הוא יצעק, אתם תצחקו. ואם הוא לא יצעק, תבכו. למה? אם הוא יצעק, סימן שהוא מרגיש. אז הכל בסדר. אוי ואבוי אם הוא לא יצעק. והחולה שומע. עכשיו, מצד אחד הוא חולה, הוא פוחד פחד מה זה מהמחט. מצד שני, הוא פוחד עוד יותר שהוא לא ירגיש. זה דופק לו את המזרק, את המחט לרגל. אז שימו לב מה הוא עושה. איי! בוכה, צוחק, תגיד, אבא, אתה בוכה או צוחק? הוא בוכה על הכאב, אבל הוא שמח שהוא חש. אתם הבנתם על מה אני מדבר? זו מציאות, רבותיי, אדם שלא חש את הבורא יתברך זה נכה. זה משותק. הוא לא מרגיש את השם? אין לך פחד אלוקים, אין לך יראת שמיים? אתה נכה. תדע לך, אתה משותק רוחנית. אומר הרב, עכשיו אני מסביר לכם, אומר רבנו נה, זה הפשט. השמחה הגדולה של הצדיקים היא הייתה להרגיש שיש לו יראת שמיים. או, אני לא נכה, אני לא הגעתי בר מינה למצב של מת. רשעים בחייהם כראויים מתים, כי אין להם שום חלק עם מה שקורה למעלה. אבל עכשיו, סס ושמח ונהנה, זה נקרא גיל וברעדה. נכון רעדה, אבל גיל גדול. אני מרגיש את השם יתברך. רבותיי, צריכים לדעת. מי שרוצה להרגיש את הקדוש ברוך הוא, צריך במצוותיו חפץ מאוד. לרצות את המצוות. להיות רודף צדקה בחסד. להיות אחד שרוצה ומחפש לעשות מצוות, ולא מחפש להיות פטור מן המצוות. אהרון הכהן היה עשיר שבעשירים במצוות. אהרון הכהן. מי יכול לתאר מי זה הגדולה של אהרון? אבל למה? אבל למה? כולם זכו ואני לא. אבל רבותיי, זה לא נגמר כאן. פרשה שלנו יש בה מהעניין הזה פלא פלאות, תראו בהמשך. מה יש לנו פרשת השבוע שלנו? עוד דבר? שימו לב, דבר מאוד מעניין. ויהי אנשים אשר היו תמאים לנפש אדם ולא יכלו לעשות הפסח. ביום ההוא, ויקרבו לפני משה ולפני אהרון ביום ההוא. אני אסביר מה כתוב פה. אנשים תמאים לנפש אדם, תמאים לנפש, נפש זה מת. נטמאו תאומת מת. הגמרא מביאה במסכת שבת 3 פשטים מי זה היו האנשים, או שזה היו נושא אהרונו של יוסף, או שזה מישאל בן צפן שנשאו את החיים בכותונותם, או סתם אנשים שנשאו מת מצווה. הם עסקו במצווה? כן. העוסק במצווה? פטור מן המצווה. שימו לב רבותיי, הם פטורים מפסח. למה? התורה אומרת שכל מי, כל מי שהוא תמא לנפש, לא יכול להקריב קורבן השם. הוא לא יכול להקריב קורבן פסח. מישהו ערל, יהודי ערל, איך הוא ערל? למה לא עשה את הברית? למה לא עשה את הברית? יש לנו דבר שנקרא מי שמתו אחיו מחמת מילה. מלו את הילד הראשון, אבל בר מינה, המערכת קרישה בדם שלו לא טובה, זרם הדם, מת הילד. ילד שני מלו, גם מת, את השלישי לא מלים. למה יכול להיות שהוא ימות? הוא נשאר ערל כל ימיו. עד שיבוא אחד שידע אם נפל בו אדם, לא נפל בו, אני לא אכנס בזה עכשיו, אבל הוא ערל. הוא לא עושה קורבן פסח, כי הוא ערל. כל ערל לא יאכל בו. זה הקל וחומר הרי שמשה רבנו למד. איך משה רבנו שבר את הלוחות? מה מסכת שבת שואלת? איך שבר משה, תגיד לי, זה לוחות שלך? והמכתב מכתב אלוקים, מי יש לך לשבור לוחות? והשם הסכים איתו. מה אמר?
אמר יש לקיש, שלוש דברים, הגמרא אומרת שעשה משה על דעתו, והסכים הקדוש ברוך הוא על ידו, פירש מן האישה, שבר את הלוחות, והוסיף יום אחד מדעתו. שבר את הלוחות? מאיפה יודעים שהשם הסכים אותו? הלוחות אשר שיברת, אל תקרא אשר, אלא ישר כוחך ששיברת. אבל איך משה רבנו ידע את זה? אומרת הגמרא, מאיפה הוא ידע? מי ישאל לך לשבור לוחות? ראית אחד שחס ושלום בא לבית כנסת? לא לוחות של משה רבנו, סופר כתב, תופס את הספר תורה, פאק! אתם יודעים מה עושים לו? שוברים לו את הראש. זה שבר לוחות, מעשה אלוקים, לא כתב איזה סופר, אני לא יודע מי הוא בכלל, אולי איזה מחרבת אחד, אני לא יודע מה הוא עשה, אם כיוון, לא כיוון, לא יודע מה הוא עשה. בורא עולם, איך אתה שובר? אומרת הגמרא, אמר משה רבנו, נשא קל וחומר בעצמו. ומה מצוות פסח? ששם כתוב כל בן נחר לא יאכל בו, מצווה אחת, נתנקרו מעשיו לאביו שבשמיים, לא יאכל בו, שזה מצווה אחת מהתורה, כאן שכל ישראל נתנקרו מעשיהם, קבלו תורה, שובר. על כל פנים רבותיי צריכים לדעת שיש אנשים שפטורים, מה לעשות? אתה לא בקטגוריה, אז אתה לא צריך לקיים את המצווה, אתה מחוץ לתמונה. מה הבעיה? שימו לב רבותיי ללשון שלהם, איך הם ניגשים למשה רבנו, מה הבעיה שלכם? אתם פטורים. הם אומרים למשה רבנו, ויאמרו האנשים האם האליו, אנחנו תמים לנפש אדם, למה ניגרע לבלתי אקריב את קורבן אדוני במועדו? תגידו, מה איתה לנו, מה אנחנו? מה, בגלל שעשינו מצווה צריכים להפסיק מצווה אחר? איזה דבר. תראו איזה רמה של בני אדם. אברהם אבינו עליו השלום ביום השלישי למילתו, והיא ביום השלישי ביותם כואבים, היום הכי כואב, אדם בן 99, ואברהם בן 99 השנה בימולות בשר עולתו. לא היה בעיה רב מחפוד למול אותו, הוא מעל את עצמו. אתם יודעים מה זה? למול את עצמו? זה מטורף. ושם כתוב, וחרות עמו הברית, אומר המדרש מלמד שהקדוש ברוך הוא עזר לאברהם למול את עצמו. אז... בואי נע, ביום שלישי למילדך, והקדוש ברוך הוא מה עושה? כדי שאברהם לא יתרח ברוחים, מוציא חמה מן הרתיקה. שאז אף אחד לא יבוא. אבל מה אברהם אבינו עושה? שב בבית במזגן, תנוח, תרגע, אתה זקן, אתה אחרי ברית מילה, אתה במצב לא פשוט, סכנת נפשות. יש 700 תירוצים למה אתה פטור. א', חמה מן הרתיקה יצא, אין אף אחד ברחוב, אין סיכוי. ב', אתה חולה. זה יום השלישי למילדך. ג', השם בא לבקר אותך. תעסק במצווה, אתה עוסק, בורא עולם בא לבקר אותך, הקדוש ברוך הוא בא, וירא אליו אדוני באלוני ממרא והוא יושב פתח עומד כחום היום. 800 תירוצים יש לך לא לעשות. ומה הוא עושה? שולח את אליעזר ואומר לו, לך, לך תחפש אורחים. שולח אותו, לך תחפש אורחים. הוא מחפש, חוזר, אומר לו, אין. אבל מה זה אין? עזוב, העבדים הם אהבלים, לך, לך הצידה. ישמעאל, לך תחפש אורחים. תראו מה זה, הוא לא נרגע. בטח חבל ככה אומר כל זמן נהם שם בחוץ, נו, נו, אורחים, אני לא יכול, אני חייב אורחים, אני לא יכול לנשום. יש לך כאבים אתה, כלום, זה מה שמעניין. אז אחרי שבחוץ צריך להביא, בני אדם לא יכולים ללכת בחום כזה, הם ימותו. צריך להביא אורחים בדמות מלאכים, בדמות אורחים, בדמות ערבים. ואברהם שמח לקראת מחמוד, חמודי ורעיסי. שלושה ערבושים מגיעים עם כפייה, ויער וירוץ לקראת דם, עוזב את השכינה, השם פה, עוזב. מכאן שגדולה הכנסת האורחים יותר כמו בעלת בני שכינה. רץ לקראתם מפתח עולבו, ישתחו ארצה. ואומר אדוני, אם נמצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך, יוקחנם מעט מים, ורחצו רגליכם, וישענו תחת העץ, וכחפת לחם, וסעדו לכם אחר תעבור, כי הכן עבדכם, ואתם לבדכם, וכן תעשה כאשר דיברת, וירוץ אברהם, מה אתה רץ? תגיד לו, אתה חולה? לא רואה בעיניים. מה זה הדבר הזה? זה נקרא, במצוותיו, חפץ מאוד. אין שליטה על הגוף, הנשמה שולטת על הגוף ולא הגוף על הנשמה. אתם מבינים רבותיי? הגוף מרגיש, הגוף כואב, זה לא מעניין כלום, עכשיו הוא עסוק במצווה. רבותיי, זה דוגמאות מוחשיות לגדולי עולם שחשו באמת מה זה נקרא לעבוד את האלוקים. הרי מלאכי שרת שעובדים את השם, אין לתאר ואין לשאר את גודל ההנאה והשמחה שלהם לעבוד את השם. אין לתאר ואין לשאר, אתם יודעים שיש מלאכים שנקראים שרפים. למה נקראים שרפים? במסכת חולין, הגמרא מביאה את זה. למה נקראים שרפים? כי מיד כשהם קיימת שליחותו, נשרף ונעלם מן העולם. אתם יודעים מה כותבים חז"ל?
שאותם מלאכים שיודעים כשיגיע יום שליחותם להתקיים, ובאותו יום הוא נעלם מן העולם, מתגעגעים ומצפים ומייחלים ומחכים בכל נפשם רק שיגיע יום שישקוסקו לשרת את הבורא וישרפו. אתה תיעלם! ואתה תיעלם, תן לי להרגיש את הדעה הזאת לשרת את האלוקים. נער דינור יש. שמעתם על נער דינור, נכון? נער של אש, שכל אדם מחרה מותו, מטבילין אותו בנער דינור כדי לפריד אותו מתאוות העולם הזה ולעלות אותו לעולם הבא. איי, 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 ממה נעשה נער דינור? מהפחד והאימה של חיות הקודש וכל המלאכים שעובדים את השם, מהפחד שלהם, זהה ניגרת מהם של אש, מהפחד של עבודת השם, ונופל ונעשה מהזהה שלהם נער של אש. כמה אנחנו צריכים אולי קצת לנסות לחשוב, להבין? בואי דע לפני מי אתה עומד. דע לפני מי אתה עומד. איך אומר רבי אליעזר הגדול, וכשאתם מתפללים, דעו לפני מי אתם מתפללים. אני לא הבנתי מה זה דע לפני מי אתה עומד, אני לא מבין מה זה כשמתפללים, דעו לפני. כאילו מה, אני לא יודע. אנחנו חושבים שאנחנו יודעים. לא לחינם הגמרא במסכת ברכות אומרת, שחסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת קודם התפילה ושעה אחרי התפילה. שעה קודם התפילה כדי להסתכל ברמות השם, ואז התפללו מתוך יראה ואהבה. לא סתם אני נופל על התפילה, נופל על ה... אני לפני זה קצת נחשב בגדולת הבורא. אפשר לעשות את זה רבותיי, אפילו כשאתה אומר ברכות השחר, זה נקרא לחשוב בגדולת הבורא. ברוך אתה השם, לפעמים יכולה, אבל נותן לסרחבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. הלב שלך יודע להבחין בין טוב לרע, בין יום ללילה, בין רע לטוב, בין... חושך לאור. אתה אומר את זה במוצאי שבת, אתה מבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושר, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה. יש עם דעת עין, הבדלה מניין. אם אין דעת, אין הבדלה. כוח ההבדלה ניתן על ידי הדעת. בעלי חיים יש להם אינסטינקטים בלבד. אתה יש לך דעת להבחין, לברור רע מטוב, מה שטוב מרע, מה שנקרא בורר, ומשליך את הפסולת ולוקח את הסולת, שלמות. אז... וואו, השם נתן לי שכל, כמה צריך להודות על זה? הוא נתן לי דעת. פוקח עיוורים, תראו, איזה מתנה. רבותיי, לראות בעיניים. אתם יודעים מה זה בן אדם לראות בעיניים, בעיוור חשוב כמת. כמה אושר יש שאתה יכול לראות. כך אדם אומר, הייתי לך בטיול פה וטיול שם, והייתי בערי האלפים, והייתי באמזונס, והייתי והייתי, והייתי בתאיטי, והייתי בהאיטי, והייתי שאלף ולא הייתי. הייתי, אני אשאל אתכם שאלה, אני לוקח עיוור עכשיו לטיול בכל העולם. מה עשית? לא חוץ מכאב ראש? מה עושה הטיול? הוא לא רואה כלום. פה ושם, הכל אותו דבר. אז הוא מת. כל מרכז החיים של האדם זה העיניים שלו. טוב, מראה מהלך נפש. המראה זה משהו שהוא רוחני, זה כבר למעלה מהגוף. שימו לב גם בהבדלה איך אנחנו עושים. ברוך אתה השם, כולכם בורא פרי הגפן. דבר ראשון זה גפן. גפן זה חוש הטעם. אחר כך ברוך אתה השם בורא עצי בסמים, זה חוש, ריח. אחר כך ברוך אתה השם מקום לך עולם בורא מאורי האש, זה רבי הראייה, עלינו דרגה למעלה. אחר כך המבדיל בין קודש לכל איפה ההבדלה נמצאת, למעלה בדעת. אתם מחדילים למעלה, מי למטה למעלה במדרגות? 1, 2, 3, 4, שלמות. אז מה אני צריך לעשות? לדעת, להבדיל בין רע לטוב, בין טוב לרע. איך? על ידי הדעת. איך אני רואה? על ידי העיניים, פוקח עיוורים, מתיר אסורים, היית בלילה כפות, זוקף כפופים, מלביש ערומים, תאר לך שאלה לך מה ללבוש, השם נתן לך בגד ללבוש כמו שיעקב אבינו מבקש. הירוקה הארץ על המים, המכין מצעדי גבר, שעשה לי כל צורכי שלך נעליים ללכת, הגמרא אומרת אולי ממכור אדם כל מה שיש לו ואל ימנע מנעלים לרגליו, כל הדברים הללו, כמה חסדים של השם, זה להסתכל בגדולת הבורא, איזה... בירכת אשר יצר את האדם בחוכמה. התבוננות אחת, היו גדולי עולם שאומרים שהם מסיימים לומר אשר יצר, הם מרגישים כמו שהם קמו בספר מוסר. כל כך מתבוננים בגדולת השם. אז עוד פעם השאלה, איך אני ניגש לדבר? איך אתה ניגש? הגאון מבין לכותב שההכנה למצווה, יש לה מעלה גדולה בבחינה מסוימת יותר מהמצווה עצמה. זאת אומרת, להגיע לרמה של התבוננות. אבל זה הצדיקים ששמחים במעשה המצוות.
ולהם כואב, מה כואב להם? מה הם אומרים למשה רבנו? למה אני גרע לבלתי יקריב את קורבן השם? אתה יכול לתרץ לי תירוצים, אתה פטור, אתה זה, בואו נשאל שאלה רבותיי. אלון מאסק הגיע ליהוד. אתה הוא יעשה פה. אבל הגיע. והוא אמר שכל מי שיגיע בין השעות 8 בבוקר עד שעה 12 בלילה, כל מי שיגיע יקבל $500,000. יגיעו אנשים מכל קצווי תבל. אני מבטיח לכם שאפילו מתים יוציאו מהבית דברות ויביאו לשם שיקבלו את זה. יבואו נכים, יבואו. חולים בית חולים, יבואו. עם אינפוזיה, יבואו. אם אני יודע מה, עם כל מיני מכשירים מחוברים אליהם, יבואו. ישלמו לאמבולנס פרטי של נתן, יבואו. מה אכפת לי? $500,000 אני משלם לו, כמה הוא רוצה. כולם יבואו. תאר לך שאומרים לאותו אחד שהוא חולה, אתה לא חייב לבוא, אתה פטור. מה פטור? יום שוגע, $500,000, מה פטור? מה, אתה משוגע אתה? פתאום הוא, אתה פטור, נשמע כזה מצחיק. אתה פטור, כואב לך הראש, תשאר בבית, אתה פטור. מה פטור? $500,000, יום מעבול. כבר לא כואב לי הראש בכלל. קודם כל, כבר לא כואב לי הראש. למה אני כבר חושב מה אני אעשה עם $500,000? כבר הלכתי כאבי ראש, אני מקום בחשבות, אתה לא מבין מה אני... פתאום נגרוע מחשבות, אה? אם אנחנו היינו מבינים רבותיי מה זה שכר מצווה באה על מלאקה, שכל העולם כולו יספיק לשלם על מצווה אחת, אז ודאי שהיינו מבינים למה זה, מה זה, מה הם אומרים האנשים האלה, למה אני גרע. רש"י על המקום מבין, שכשאלו את משה רבנו את השאלה הזאת, מה אמר למשה? עמדו וישמע מה יצווה אדוני לכם. רש"י במקום אומר, מה זה עמדו וישמע? אשרי ילוד אישה שכך מובטח לשמוע הלכה מפי רבו. זה כאילו אומר לך שנייה, שנייה, אני שואל את הרב. אני שנייה ניגש לקדוש ברוך הוא ואני שואל אותו. ואז הוא הולך, השם עונה לו. השם לא מצווה את משה רבנו, איש אשר קיה בדרך רחוקה, תמי לנפש ובדרך רחוקה, ואז וחדל מעשות את הפסח, אז החשבחו נותן את התאריך של פסח שני. אומר רש"י, ראויה הייתה פרשה זו להאמר על ידי משה רבנו. ולמה נאמרה על ידיהם? לפי שאנשים כשרים ומחבבים המצוות היו. שמעתם? מחבבים המצוות. ובמצוותיו חפץ מאוד. לא חפץ, חפץ מאוד. זאת אומרת, חפץ מאוד, רבותיי, אני חושב שאני יכול, אולי בסייעתא דשמיא בזכותכם עכשיו עלה לי רעיון. מה זה חפץ מאוד? חפץ, איך? כמו מאוד. מה זה מאוד? ובכל מאודיך, בכל ממונך. איך הוא חפץ? כמו המאוד, כמו הכסף. וואו. אני כל כך, וואו, אני חייב את המצווה. אני אומר לך, לא יודע, אני חייב את המצווה. אני לא יכול, אני חייב את המצווה. אז מצוותיו חפץ מאוד. אם תבקשנה ככסף, שימו לב לפסוק, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תבקשנה, אז תבין יראת אדוני. מה? אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תבקשנה, אז תבין יראת השם. מה זה? אם אתה תבקש את מה? את התורה, את המצוות, את היראת שמיים, כמו כסף שהאדם מחפש, וכמטמונים. מה זה מטמונים? מטמון זה טמון. צריך לחפור באדמה כדי להוציא זהב. לחפור באדמה כדי להוציא יהלומים. פנינים היה בזמנם, זה לא כמו היום. היום יש פנינים, כבר לא שווים גרוש. פעם פנינים זה היה שווה המון כסף. כמו היום יהלומים היה פנינים. למה? היו צריכים לרדת למטה, לתוך העומק של הים, ולפתוח את הצדפות האלה, ולהוציא את הפנינה. וזה היה אנשים צוללנים מיוחדים, לא היה להם אז בלונים על הגב, היו מסכנים את עצמם לרדת להביא את זה. היום בימינו פנינים כבר לא שוות גרוש, כי הכל כבר נעשה היום באופן מה שנקרא מלאכותי. מה הם עושים? הם לוקחים אקווריומים גדולים, שמים בפנים מלא צדפות. עכשיו הצדפה, איך נהיה לפנינה בתוך הצדפה? אם נכנס לחול בתוך הצדפה, את החול היא הופכת למה? לפנינה. אז כל פעם זורקים לחול בתוך הצדפה, ממתינים, לוקח זמן, יוצא פנינה. עוד פעם שמים לחול. זה ודאי כבר לא שווה גרוש. למה? מה זה פנינה? כל דבר נמדד לפי קושי השגתו. אם היום יהיה יהלומים בעולם מפוזרים ברחוב, אמינו לי רבותיי, אתה לא תשים את זה אפילו בעציץ. זה חול, זה לא שווה. מתי זה נהיה שווה? זה קשה להשגה. כשיש ביקוש, הרבה. ובצע הקטן, המחיר עולה. הרבה יצע בלי ביקוש, לא שווה גרוש. ככה זה עובד. אם תבקשנה ככסף, וכמטמונים תחפשנה. כמו שיורדים לערבים מטמון, אז תבין יראת השם. אם אנחנו רבותיי נגיע למצב שאנחנו נהיה אוהבי מצוות, שמחים במצוות,
מצפים למצוות. לא מרגישים את המצווה חלילה כמסע על גבינו. כאילו איזה עול. למה לא עושים מצוות חבילות חבילות, הגמרא אומרת? כי זה נראה כמסעוי. הוא מבקש להתפטר, אז הוא עושה כמה מצוות ביחד, חבילות חבילות, ויאללה, התפטר. לכן לא עושים מצוות חבילות חבילות. אבל על כל פנים לענייננו, מה שצריך לדעת זה רבותיי ש... מצווה זה מתנה, מצווה זה לא עונש. מצווה זו מתנה, ואשרי האדם שבאמת מבין את זה וחש את זה וחי את זה ונושם את זה. הוא חי את המתנה שנתן הקדוש ברוך הוא. הוא חי את התורה. התורה בשבילו זה לא עונש לשבת ללמוד, אופנו עכשיו לשבת ללמוד, בוא נעשה משהו, בוא נעשה משהו. מה עושים? מה זה המשהו שרוצים לעשות? מה כבר אפשר לעשות בעולם הזה? לא יצפורים. מה יש לעשות בעולם? יש משהו בעולם הזה רבותה שיכול לתת לאדם שלווה, נחת רוח, מילוי, תמו התורה שלנו. תסתכלו בחייכם איך נראה הרחוב שלנו. לא, לא, אני לא עכשיו אחד שבא לבקר ולהגיד, וואו, תראה, אני דתי ואני רוצה לרדת על החילונים. שטויות והבלים, אני לא רד על חילונים, גם חרדים שטבועים בזה לצערנו. איך נראה הרחוב שלנו? איך נראים הילדים? אני אומר לך, אני הולך לחתונות, אני הולך לאירועים, אם אתה מריח כל הדרך את הגרס המסריח הזה, ילדים, קטנים, תינוקות, גועל נפש, סירחון של העולם. והאור בכלל נמצא בעולמות נעלבים, הגיע עד לעצילות בשנייה אחת. זה בכלל לא מצחיק, אותי זה מטריף. וזה לוקח כדור, וזה לוקח זה, וזה לוקח זה. אתמול דיבר איתי מישהו, ירב, אתה לא מבין, אמרתי לו, מה קרה? איזה אחד, מסכן גם. עסק בדברים האלה, גם הוא מסובך. זאת אומרת, חברים שלי, היה איזה אחד בשכונה, היה עבריין הכי גדול, הם היו מסתחרים איתו בסמים וכו'. הוא כנראה נתפס, והוא עשה עסקה עם המשטרה שהוא יהיה סמוי. הוא אמר להם, במקום שתשימו אותי בכלא, אני יכול להביא לכם סחורה, איזה 50 שאני תופס לכם. תפס, רבותיי, עשה עסקאות עם חברים שלו. 31 חבר'ה הכניס בפנים. והוא היה סמוי. אתם מבינים? אתם יודעים כמה מתעסקים בספל הזה? אפשר לתאר היום, זה נהיה מטורף. מגעיל, מזעזע, ילדים קטנים, בנות, אין איזה גבולות. כולם בורחים, כולם בורחים מהמציאות, כולם בריחה מהמציאות, כולם לא טוב להם במציאות. בורחים, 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 בורחים. המקום היחידי רבותיי שאנשים נמצאים על הקרקע זה בית המדרש. המקום היחידי שאנשים מבקשים להישאר על הקרקע ולא מוכנים לברוח מהקרקע הזו ורוצים להישאר עוד יום בעולם הזה ועוד דקה, תן לי ללמוד תורה ריבונו של עולם, תן לי עוד רגע אחד לעיין פה במערשה, לעיין פה בפני יהושע, לעיין פה ברשב"א, לעיין דרית והזה על הסוגיה, תן לי לראות מה כתב מרן השולחן ערוך, תן לי להגיע לסיכום הסוגיה, תן לי ריבונו של עוד רגע אחד. נמצא בגן עדן, אלה אדמות אי אפשר לתאר בשכל, אין לתאר ואין לשאר. איפה נמצאים הילדים האלה? מסכנים, לא לימדו אותם לא שמע ישראל, לא לימדו אותם תורה ציווה לנו משה מורשה, לא יודע מה זה תפילין, מה זה שבת, רקנות מוחלטת, כל היום המוח שלהם בתוך המסכים, אין להם כלום. רבותיי, זה אנשים מסכנים, אין להם בכלל, אני סיפרתי לך לפני כמה זמן, אני אומר לכם, השנה הזאת זה קרה לי. אני בליל הסדר לא יודע, הרגשתי כזו, לא יודע להסביר לכם, הרגשתי כל כך התרוממות רוח, לא, זה לא הרגשתי בחיים שלי, זה היה אחרי לסדר הכי חזק שהרגשתי. ואני רוצה לומר לכם משהו. באותו רגע עלה לי מחשבה וירדו לי דמעות, מזווית העין. אני חושב לעצמי, ריבונו שם, יש דבר כזה, יהודים עכשיו שלא עשו סדר, לא יודעים מה זה סדר? הוא הולך לעשות סדר באילת. הוא נוסע לזימבבואה בפסח. אנשים יושבים ואוכלים, אני יודע מה, פירות ים בליל הסדר. לא קדש, לא חס, לא קרפס ולא יחץ. הוא כולו יחץ אחד גדול, חתוך לשמונה חלקים. זה מטורף. מסכן הוא יהודי כמוני. למה ניגרע? למה יהודי זה ייגרע מלהכיר את השם? למה יהודי זה ייגרע מלהכיר את התורה, להכיר את המצוות? מסכנים. רבותיי, זה צריך להיות בוער בלב שלנו. למה ניגרע? למה חבר שלי ייגרע? לא רק אתה, שיכאב לי למה השני לא מכיר את האלוקים, ולמה השנייה הגברת הזאת שלך יכאב, למה חברה שלך לא מכירה את האלוקים, ולמה זה השני לא יודע לשים את הילדים שלו בתלמוד תורה שיכירו את האלוקים, שילד יגדל יניח תפילין ולא אחרי הבר מצווה זורקים את התפילין לפח. מזעזע.
ולא עכשיו איזה משוגעת אחת כמו שסיפרתי לכם, באה ומספרת שטוי, צועקת ברחוב ליד מכון ויצמן. מכון ויצמן, המכון של גדולי הדור. היא רואה שם בחוץ, לא זוכר איך קוראים לה, איזה מבולה אחת נחשבת למשהו בעולם שלהם. היא עוברת שם במה בחצה והיא רואה איזה חרדי עומד מחוץ למכון ויצמן, מניח לאנשים תפילין. אז היא צועקת לו, מה זה הדברים האלה? מה זה הדברים האלה? את, מה, את נוצריה? אפילו נוצרי יודע מה זה תפילין. מה זה הדברים? איזה תפילין? היא לא... זה נגד חוק ויצמן, היא אומרת לו. איפה החוק של הקדוש ברוך הוא? את כולך נגד חוקו של הבורא. דברית כחוק ויצמן, איך את דורכת על האדמה הזאת בכלל עם הדיבורים שלה? אנשים מאמינים בשטויות ובאבלים ובאלוקים אינם מאמינים. אתמול מישהו סיפר לי, רבותיי, תקשיבו טוב, זוכרים את אורי גלר? מקפל הכפיות והסכינים והמזלגות. מחזיק את הכפית, כפית מתכופפת. כפית עושה מודים אנחנו לך. איזה יופי, אורי גלר! מי שמע ומי ראה? תשמעו שטויות, תשמעו שטויות, והחילונים, בטח, וואו, כל הכבוד. מה כל הכבוד? מי שזוכר בזמנו, סתם, אני מוסיף עוד דבר. לפני איזה 10 שנים או 12 שנה זה היה. אורי גלר אמר, רבותיי, אני כל יכול. כל יכול. כן? אז תישאר חי לעולם. אתה כל יכול. אני כל יכול. תראו, כל מי שיש לו שעון מקולקל בבית, אתם זוכרים את זה? ישים אותו על הטלוויזיה, אני מתקן לו את השעון. אפילו את השעון של עצמו הוא לא תיקן. ואנשים מאמינים, שמים על הטלוויזיה, הנה הוא מתקן, הנה הוא מתקן. מה הוא מתקן? מה הוא רבנו הארי? מה הוא מתקן נשמות? מה הוא מתקן? השעון מת. כל חלודה בפנים מתקן, מה יתקן? ואנשים מאמינים, אני לא מתפלא ממנו, כמו שאני מתפלא מהטמטום שאנשים מאמינים שם על הטלוויזיה. חכה, עוד שנייה זה יעבוד, אני אומר לך, אתה לא יודע מי זה אורי גלר. מי יעבוד, יא טמבל? השעון הזה מת. מת, לא יעבוד בחיים, לא יעבוד. לא עובד, לא... הוא לא עובד. תשמעו מה אורי גלר אמר השבוע. מישהו אמר לי זה אתמול, אני לא שמעתי. אומר אורי גלר אמר שאת המתקפה האיראנית שהגיעה לפה באותו מוצא שבת, הוא בלם אותם במחשבה שלו. אני חושב שצריך לקחת לצפון את אורי גלר. חבל על הצבא. שיעמוד שם ויעשה לחיזבאללה ככה. אולי כמו בלעם. והכי מצחיק, שאנשים לשטויות האלה מאמינים. ותספר להם על גדולי ישראל. אלו, רבנים. מי אתה מאמין, ספר לי? אותי זה פשוט לא יאומן כי סופר. איך אדם יכול להיות כזה פטי? אתה יודע מה זה אדם שקרוב לאלוקים? כל הבריאה משעובדת לעובדי האלוקים, כך אומר האור החיים הקדוש, משעובדת לעובדי האלוקים לשנות הטבע מפניהם. הוא אומר מילה בתגזר, עומר ויקום לך. מי לא שמע עליו בבסלי? אני לא מדבר עכשיו על רחוקים שתגיד, איפה זה היה? בבסלי, בדור שלנו. מי שלא שמע על, על, על הרב קנייבסקי עליו השלום. עכשיו, תאי נפטר. הרב שטיינמן. רבותיי, בחור אחד בא לרב שטיינמן, אבא שלו בארצות הברית. תקשיבו סיפור. אבא שלו נמצא בארצות הברית. הוא בא לרב שטיינמן. אומר לו, הרב תירגע, מה קרה? רבותיי, הרב שטיינמן, הייתי אצלו בבית. הרב ציון היה איתי בזמן, אתה זוכר ציון? כזה נמוך, רבותיי, כמו החזון איש, ככה. כזה גובה של גוף ועל נשמה, אין לה לא התחלה ולסוף. אי אפשר לתאר, רבותיי, איזה מלאך אלוקים. בן אדם מסתר ב-103. מה תראה מה הרופא אמר לו? אמר לו, יש לך את כל המחלות, אתה חי בנס. אמר לו, גם אתה. למה אתה חי לא בנס, אמר לו. אתה יודע, החיוך של הרב שטיינמן זה היה, גם אתה, אתה לא חי בנס, גם אתה. אז בא אליו הבחור הזה בוכה, בוכה, אומר לו, הרב, תירגע, תירגע, מה קרה? תספר לי, מה קרה? הרב, תירגע. אמר לו, אבא שלו צלצל לה מארצות הברית, אבא שלו גם ארצות הברית, וגילו לו את המחלה, והרופאים אמרו שיש לו שבועיים. קודם כל, רופאים לא מחליטים כמה זמן יש, כן? הרופא לא יודע מתי הוא יחיה, אז הוא אומר לאבא שלך מתי הוא יחיה. לא מבלבל את המוח. דבר שני, אנחנו נתפלל, בעזרת השם יהיה טוב. אנחנו בבוקר נעשה לאבא שלך שינוי שם, והשם יעזור. אותי תקשיבו טוב. הרופאים מסתכלים בסיכומים של אבא שלו, אומרים, שמע, הגעת במצב חמור, שבועיים זה יעני, נתנו לך אקסטרה יעני. הם נתנו לו, אתם מבינים? אנחנו ניתן לך עוד יומיים. אתה יכול לתת לו שנייה, יהיה מעבול. נתנו לך. אתה נתת לי, כתר יתינו לך. אתה יכול לתת לי משהו, יהיה אבל. אתה לא יכול לתת לעצמך דקה, אתה מבין את המוח. נתנו לך שבועיים, יעני. חשבנו לתת לך שבוע, אבל ניתן לך שבועיים.
איך הביתה היה מדרוב בתמוע? טוב, רבותיי, רב שטיינמן עשינו בבוקר שינוי שם. הרב שטיינמן סוגר את עיניו ומתפלל לשם. וזה זה נגמר. אומר לו, השם יעזור. מה שנגזר על רובן לא נגזר על שמעון בן לאה. אבא שלך זה שמעון בן לאה, פרועה שלמה וחיים טובים. רבותיי, הילד נוסע לארצות הברית. ואבא שלו במיטה, הוא מבקש מהרופאים בדיקות חוזרות. הוא אומר, תגיד, מה אתה חושב שזה פה זה בית משוגעים? מה זה בדיקות חוזרות? בדקנו. תעשו עוד פעם, אני משלם. בדקו. רגע, זה לא יכול להיות. זה אתה, זה לא אותו אחד. פה אין כלום, פה יש מת. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות! מה לא יכול להיות, תראו פה. בואו לאבא, קומקום, הולכים הביתה. רבותיי, היהודי הזה העריך ימים ושנים. הרב, הוא בא לרב שטיינמן, הוא אומר, הרב! נו, אתה רואה, תפילה זה עוזר, מה אתה, רופאים ואתה בוכה, תרים את העיניים למעלה. רבותיי, זה דברים שמתהלכים כאן בינינו והתהלכו בינינו פה ביום יום. אני רוצה לראות איזה לפיד יגיד למישהו, תאריך ימים, הוא ימות אותו יום. זה יברך אותך, זה כללה, זה הכל יהפך הפוך, בר מנה זה. מה, אני שואל, תגידו לי אחד שיפתח את הפה שלו ויגיד לי, תן לי תשובה, מה גדולתם של גדולי הדורות? במה? במה כוחם? מה? תפילה, דבקות בבורא יתברך, דבקות במצוות. הטבע משובד לעוסקי התורה, כך אומר אור החיים הקדוש. רבותיי, מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא ואוהב את המצוות שלו, גם השם אוהב אותו. הקדוש ברוך הוא לא מחזיר, לא נשאר חייב לאף אחד. אתה מוכן לעשות בשבילי הכל, גם אני בשבילך. בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרי מפני רצונך. רבותיי, כולנו יחד צריכים להתחזק ולהבין כמה מעלתו ומעלתם של מקיימי מצוות, מקיימי תורה, שומרי תורה, שומרי המצוות. אשרי שומרי מצוותיו, אשרי אותם אנשים ששומרי מצוותיו. איי, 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 כמה מעלתם גדולה. אשרי אותו אדם, רבותיי, שבאמת משקיעים ומעריב בבתי כנסיות ובתי מדרשות. לא נכנע ליצר הרע שלו. יצר הרע הוא קשה. מכירים את זה. אף אחד לא מתכחש לזה. נכון. אבל תדע לך שיש לך כוח פי מאה ממנו. אם לא, אתה אומר על הקדוש ברוך הוא, אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא לשון הרע. שהוא כביכול נתן לך ניסיון שאתה לא יכול לעמוד בו. וזה לשון הרע לבורא. נתן לך כוח להתגבר. איך אומר יתרו למשה? בצבך אלוהים ויכולת עמוד. וגם כמו לעם הזה על מקומו יבוא בשלום. אני חשבתי על זה פעם ואמרתי, בצבך אלוהים ויכולת עמוד. אם השם ציווה אותך, סימן שאתה יכול לעמוד. אין מצב שהוא ציווה אותך ואתה לא יכול לעמוד. אין דבר כזה. אם הוא ציווה, אתה יכול לעמוד. ואמרתי לכם, הראיה הכי פשוטה לזה, תראה את זה בפרשת כי תצא. שם כתוב, כי תצא למלחמה לאויביך, וראית בשביה שטיפה תואר, וחשקת בה, ולקחת לך לאישה. מי שראה את הגמרא במסכת קידושין, בדף למד, למד א' עמוד פ', שם באריכות שהגמרא מדברת על כל העניין של השטיפה תואר, חשק, ראית בשביה אשת, אפילו אשת איש. טיפה תואר וחשקת בה, ולקחת לך לאישה. רש"י אומר, הגמרא אומרת, חשקת בה, אפילו שאיננה נאה, רק אתה חושק בה. לקחת לך לאישה, לך ולא לאביך, לך ולא לאחיך, בסדר. אבל איך התורה מתירה גויה? מי היה הולך למלחמה? בואו נעשה חשבון ביחד. מי היה הולך למלחמה בזמנו של משה רבנו? מי היה הולך? גדולי הדור. מי זה? באים השוטרים. מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה? מי האיש אשר בנה בית? מי, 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 מי? ומי האיש אשר הירא ורך הלבב מהעבירות שבידו. זאת אומרת, מי שיש לו עבירה הכי קטנה, אפילו דיבר פעם אחת בטעות, בתפילין שעד תפילין שראש, והיה צריך לברך עוד פעם, הוא לא הולך למלחמה. מי נשאר? סטייפלר, בבא סאלי, הבן איש חי, אור החיים הקדוש, אלה נשארו, והם ראו בשביה, איזה שבדית. וואלה, נראית כזו הרחמה. וואלה, אני לא יכול, אני חייב אותה. אני חייב אותה. מה? אתה? חייב אותה. אומרת התורה, קח אותה. איך התורה מתירה דבר כזה? אומרת התורה, אמרה תורה, מוטב יאכלו ישראל בשר תמותות שחוטות, ולא בשר תמותות נבלות. זה לשון הגמרא. מה זה? רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר עם חז"ל, לא דיברה תורה אלא כנגד יצרה, ידע הקדוש ברוך הוא שאדם לא יכול לעמוד בניסיון הזה במלחמה. הנה ניסיון שהקדוש ברוך הוא ראה שאתה לא יכול לעמוד בו, התיר. אשת איש גויה, קח אותה. לא משנה מי אתה תהיה עכשיו הכי צדיק, מותר לך. שאל אותי אם כדאי, לא כדאי. אבל מותר. אתם מבינים מה שזה? מה זה בשר תמותות שחוטות? ומה זה בשר תמותות נבלות? תמותות נבלות ותמותות שחוטות. תמותות שחוטות פירושו של דבר,
הגמרא מביאה על יחזקאל שהוא אמר מעולם לא בא אל פי בשר קוס קוס. מה זה בשר קוס קוס? קוס זה תשחט. יעני יש בהמה שהיא הולכת למות, שחט שחט אותה מהר, למה אם היא תמות כבר אסור לאכול אותה. אמר אני לא נגעתי, אני נזהרתי לא לגעת בבהמה כזו. אמרתי אותה, הייתה מתה אז אני לא נגע בדבר כזה, זה לא גלט, זה לא גלט. מוטב יאכלו ישראל בשר תמותות שחוטות. נכון אישי, זה בהמה שהולכת למות, אבל שחטו אותה. מאשר יאכלו בשר תמותות נבלות, יאכלו נבלות, זה הרבה יותר גרוע, אז עדיף שיאכלו את זה. עדיף שיקח את האישה הזאת בהיתר, ולא באיסור. למה אם התורה לא הייתה מתירה, לוקח באיסור. והנה לנו ראיה, שבתורה לא עוצרת על האדם אף פעם משהו שלא יכול לעמוד לו. הנה לנו רבותיי. אז להגיד שהקדוש ברוך הוא ציווה משהו שאי אפשר לעמוד זה שקר, וזה דיבור לשון הרע לבורא דבר. לכן כל אחד מאיתנו רבותיי יתחזק, ויקח את הדברים מלבו. זה מה שנקרא כחוי עמכם דברים שבו אל אדוני, כל אחד יתחזק. עוד מצוות, ועוד מעבוד, ועוד תורה, ועוד יראת שמיים, ועוד זיכוי הרבים. זהו, זהו, זה מה שישאר לך אח שלי, ליום, ליום פקודה, ותשחק מתי? ליום אחרון. רק ביום האחרון אפשר לשחוק. אסור לאדם שימלא שחוק פיו בעולם הזה, שנאמר, אז ימלא שחוק פינו. אז, רק אז, אתה תוכל באמת לצחוק, אז הצחוק יהיה אמיתי. האדם שצוחק עכשיו, בסוף יבכה, מה זה הצחוק הזה? לצחוק, אמרתי, מהולנו שמחה מה זה עושה. כל אחד מאיתנו יתחזק. זכות התורה תגן עלינו ועל כל ישראל, על כל החיילים שלנו, על כל האחים שלנו שמצאים בצפון, בדרום, במזרח, במערב, בכל העולם כולו, בכל המקומות שבעולם, שיש שם כל מיני שונאי ישראל וכל מיני התלהמויות נגד ישראל, שהקדוש ברוך הוא יפר עצתם של הרשעים האלה וקלקל מחשבותם. היום היה איזה רעידת אדמה באיראן, שקדוש ברוך הוא יעזור, שזה יתפתח בעזרת השם כמו שצריך, שיתבשל כמו שצריך, שיש 300 בסולם ריכטר. ייקח אותם מתחת לאדמה עם הקור שלהם יחד לתוך האדמה ולא ישים להם שריד ופריד. אז כן בעזרת השם הגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. זה מה שנאמר בידבר עמים תחתינו.